כאן עידו גיימס 10 מפורום אפקס פי, ובואו נראה את האנבוקסינג שלי. התפוח מדבקות שקיבלתי מתנה לקראת ראש השנה מדיל אקסטרים. נמשיך. קיבלתי עוד תפוח, הזמנתי כמה, תראו איזה יפה. נמשיך. קיבלתי לה גם את השלישי שלי, הזמנתי 3, והדבר האחרון, הכדור אור. בואו נפתח אותו, נראה איך הוא. זה הכדור, פה מכניסים סוללות, והנה הוא עובד. תראו, זה יפה. וזהו, זה האנבוקסינג שלי. מקווה שנהנתם.